הוא הצהיר שהוא המשיח, ואז התאסלם. רגע, מה? כן, אבל כדי להבין איך הגענו לשם, אתה צריך להכיר את שבתאי צבי. מי זה בכלל? הוא היה יהודי שחי באימפריה העות'מאנית במאה ה-17, היה תלמיד חכם, עסק בקבלה. בשלב מסוים הוא התחיל לטעון שהוא... המשיח? בדיוק. האנשים האמינו לו? לא כולם בהתחלה, אבל אז נכנס לתמונה נתן העזתי. מי זה נתן העזתי? הוא היה מקובל מעזה, היה משוכנע ששבתאי צבי הוא המשיח. אבל הקטע הוא שנתן לא ראה את עצמו סתם בתור מישהו שתומך בו. הוא ייחס לעצמו תפקיד נבואי בגאולה. בתנועה השבתאית זיהו אותו בתור אליהו הנביא. זה שאמור לבשר על בוא המשיח. רגע, אז יש לנו בן אדם שטוען שהוא המשיח, ועוד אחד שטוען שהוא אליהו? בדיוק. עכשיו תחשוב מה קורה כששניהם ביחד מתחילים להפיץ את זה. השמועה מתפשטת מקהילה לקהילה. שבתאי צבי הוא המשיח. וזה באמת תפס? תפס, זה התפוצץ. אנשים התחילו להאמין שהגאולה ממש קרובה. קהילות שלמות התרגשו, אנשים התחילו להתכונן לעלייה לארץ ישראל. והשם שבתאי צבי הגיע לקהילות יהודיות ברחבי העולם. אז הוא הפך לסוג של סלב? יותר מסלב. אנשים האמינו שהוא עומד לשנות את ההיסטוריה. אבל אז השלטון העות'מאני התחיל להבין שיש פה תנועה ענקית סביב אדם שמכריז על עצמו כמשיח. וב-1666 עוצרים את שבתאי צבי. אוי. והוא מובא בפני הסולטן, ושם מחכה לו בחירה. איזו בחירה? להתאסלם או למות. ומה הוא בחר? זה נשמור כבר לשבוע הבא. כי מה שקרה אחרי הבחירה הזאת, זה חלק שבו הסיפור נהיה פשוט לא יאמן.